שלום, בסרטון זה נדגים כיצד לייבא קורס מסמסטר א' לסמסטר ב'. ראשית, תיכנסו אל הקורס אליו אתם מעוניינים לייבא את החומרים. לאחר מכן, בבלוק הגדרות, לחצו על לחצן יבוא. במסך הבא תראו את רשימת הקורסים שאותם אתם מלמדים. אנא בחרו את הקורס אותו אתם רוצים לייבא. לאחר מכן לחצו על לחצן המשך. במסך הבא לחצו על לחצן הבא. במסך זה תראו את כל הפעילויות והמשאבים שהיו לכם בקורס בסמסטר א'. אנא הסירו או הורידו את ה-V מהפעילות או המשאב שאינכם מעוניינים בו. לאחר מכן לחצו על כפתור הבא. במסך הבא תקבלו אישור על כל הפעילויות והמשאבים שאותם ביקשתם לייבא. לחצו על לחצן בצע היבוא. היבוא ייקח כמה שניות. לאחר מכן תקבלו אישור שהיבוא הושלם. לחצו על לחצן המשך. היבוא בוצע בהצלחה. תודה.